יש מעלה אדירה, אדירה לא נתפסת בכלל, של כל החיילים שמשוחררים כעת מהמילואים, או שמשרתים. כתוב בגמרא שמי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה. מאיפה יודעים את זה? שכתוב בשירת דבורה שהיא אומרת, ארור מרוז. מרוז, מישהו שלא בא לעזור למלחמה של דבורה וברק. למה? כי לא, באו לעזרת השם, לעזרת השם וגיבורים. הם לא באו לעזור לעם ישראל, אז מי שלא עוזר לעם ישראל, כאילו לא בא לעזרת השם. אומרת הגמרא שברק שימת את מרוז ב-400 שפרות. פגשתי בכותל הבוקר את, את הרב עדס, אמרתי לו הרב, זה נכון לומר שצריך 400 שופרות לכל מי ששירת במילואים, שופרות שמכריזות בגובהי מרומים, בשמיים ובארץ, כמה שהוא מבורך. אמרו לי, למה 400? כתוב שמידה טובה מרובה פי 500 ממידת פורענות. אז צריך להיות לו על 500 כפול 400. אז תוך חשבון לבד כמה זה יוצא. כמה ברכה מגיע לו. ברכת עולם. יהי רצון, ברכת עולם. לכל המשרתים במילואים, לכל הנשים שלהם, לכל הילדים שלהם. ברכת עולם על ראשכם.